דוח של מבקר המדינה אתמול מרים דגלים אדומים ומדליק פנסים למרחוק בנוגע להיערכות של מדינת ישראל להזדקנות האוכלוסייה, ואחד הדברים המפחידים שעולים מן הדוח הזה הוא שביטוח לאומי לא יוכל לשלם קצבאות כבר בעוד 9 שנים. אנחנו עם הפרופסור ריאל קמחי, שלום לך. בוקר טוב. סגן נשיא מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי, הוא פרופסור לכלכלה חקלאית באוניברסיטה העברית. אז קודם כל תסביר מה זה אומר, שבעצם אנחנו משלמים ביטוח לאומי, משלמים, אבל אומרים לנו בעוד 9 שנים נגמר הכסף, לא תוכלו לקבל את הקצבאות שתהיו זכאים להם? אז ראשית, כבר שנים מדובר על זה שהביטוח הלאומי נמצא בגירעון אקטוארי. נסביר רק מה זה גירעון אקטוארי. זה בעצם ההבדל בין ההוצאות החזויות שלו על קצבאות, לבין ההכנסות החזויות שלו מהמיסים שהוא גובה. עכשיו, ככל שהאוכלוסייה מזדקנת, ככל שתוחלת החיים גדלה, אז יש יותר התחייבויות לקצבת זקנה, יש יותר התחייבויות לביטוח סיעודי, יש יותר התחייבויות לעוד כל מיני קצבאות שהביטוח הלאומי משלם, ולכן יש לעשות משהו בעניין הזה, והדברים שצריכים לעשות הם מאוד פשוטים. אם מדובר על הפרש בין הוצאות חזויות להכנסות חזויות, אז צריך לשנות אותם. למשל, אפשר את ההוצאות לשנות על ידי כך דוחים את גיל הפרישה, ואז יהיו פחות שנים לשלם קצבת זקנה. אפשר לקצץ את קצבת הזקנה, אני כמובן לא ממליץ, אני רק מציין את האפשרויות. אבל למשל, אחד הדברים שמצביע עליהם... אפשר להגדיל את המיסים גם. כן, אנחנו פחות מעדיפים את זה, אבל א', אפשר להגדיל את מספר האנשים שמשלמים ביטוח לאומי, שנושאים בנטל התעסוקה ושיש להם כסף לשלם את המס הביטוח לאומי, אבל גם אחד הדברים שבעצם המבקר מצביע עליהם זה שבשנת 2018 נכנסה לתוקף רפורמה בסיעוד, שהגדירה רמות סיעוד חדשות, אבל במהלך הזמן עלתה קצבת הסיעוד בצורה נורא דרמטית, והעלייה הזו ממשיכה בעצם בארץ, ולכן יש פחות כסף פשוט, נכון? זאת אחת הסיבות. תראו, בסך הכל ביטוח לאומי הוא רק מבצע. מי שקובע את המדיניות זה הממשלה. ברגע שהממשלה מבקשת ביטוח לאומי לשלם יותר קצבאות ולא נותנת לו לגבות יותר מיסים, אז ברור שהוא יהיה בגירעון. זה לא שהביטוח לאומי לא יכול להשפיע, כי למשל העלייה בקצבאות הסיעוד הם כנראה גם בגלל שביטוח לאומי נהיה אולי קצת פחות קפדן על הקריטריונים. אבל אני לא יודע, נשים את זה רגע בצד. אבל בסך הכל, מי שקובע זה הממשלה, ואם הממשלה תרצה, היא תצמצם את הקצבאות, אם הממשלה תרצה, היא תגדיל את הגבייה, או מאנשים שכבר משלמים, או מאנשים שכרגע לא משלמים, ואם הממשלה תרצה, אז היא פשוט תכניס את היד לכיס שלה, ותוציא מתקציב המדינה, ותוסיף לביטוח לאומי, וזה מה שיהיה בסופו של דבר. זה מה שכבר קרה בעבר, נכון? נכון, זה קרה בעבר, וזה יקרה שוב כמעט בלי שום ספק. וזה לא בעיה, כי בסך הכל זה, שוב, הביטוח לאומי הוא זרוע ביצועית של הממשלה, וכשאין לו מספיק כסף לשלם את מה שהממשלה מבקשת ממנו לשלם, אז הממשלה תכניס את היד לכיס ותוציא, כמו שהיא יודעת להוציא על הרבה דברים, הרבה פחות חשובים שאנחנו רואים בימים אלה. כן, אבל השאלה באמת, האם ממשלה, אנחנו מדברים על 9 שנים קדימה, האם הממשלה תרצה לעשות את זה, ולהכניס את היד לכיס, או להכניס ורק למלא חלק מן החוסרים. זאת אומרת, האם בעצם אוכלוסייה שתגיע לשלב הכי שברירי והכי חלש בחייה, פתאום עלולה לעמוד מול שוקת שבורה? האפשרות הזאת קיימת, אני לא יודע להעריך אותה באחוזים של הסתברות, אבל כמו שאנחנו שמים כסף בקרן פנסיה ואנחנו בונים על זה שהיא לא תפשוט את הרגל, או שאנחנו שמים כסף בקרן השקעות ששמה את הכסף אחר כך בכל מיני קרנות מוזרות, ואנחנו מקווים לקבל את הכסף חזרה, ככה אנחנו נותנים את הכסף לממשלה או לביטוח לאומי ומקווים לקבל אותו בחזרה כשנצטרך. אנחנו אמורים לסמוך על הממשלה יותר ממה שאנחנו אמורים לסמוך על כל מיני קרנות בשוק הפרטי, אבל להגיד שזה 100%, אפשר להגיד שזה 100% ביטחון. טוב. ולכן, שוב, אנשים צריכים גם לדאוג לעצמם. כן, זאת אומרת אתה אומר גם לדאוג כל אחד להפריש לקרן פנסיה, לוודא שמופרש לו, ולא רק לבנות על ביטוח לאומי. תראי, גם מה שביטוח לאומי נותן קצבת זקנה, לחיות מזה אי אפשר, אז בכל מקרה צריך מקורות הכנסה נוספים,
אני לא הייתי אומר שאנשים צריכים כרגע להדיר שינה מעיניהם בגלל זה, אבל כן, צריכים להיות מוכנים לזה שיש הפתעות בחיים. כן, בכל מקרה להיערך לשנות הגיל השלישי, זה כן דבר חכם לעשות לפני שמגיעים לשם. פרופסור אייל קמחי, סגן נשיא מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי, תודה רבה. בבקשה ויום טוב. להתראות.